תראו, מקובל אצלנו מבית אבא איזה משפט של בן גוריון, שלא חשוב מה יגידו הגויים, חשוב מה יעשו היהודים. ונוטים לשכוח שאותו בן גוריון שלח רמטכ"ל של צה"ל למשכב, כאשר הוא הסביר לו באותות ובמופתים שזה טירוף מוחלט לצאת למלחמה בלי שהצרפתים יאבטחו את המרחב האווירי שלנו כמו שהם עשו בשבילו ב-56. אז מסתבר שחשוב בכל מקרה מה יעשו הגויים. ובמילים אחרות, אין כמעט נושא שנוגע ליכולותיו של צה"ל בשגרה, במעבר לחירום, בחירום ובמצבים הקריטיים שלאחר מלחמה, שאינה, אין היבט ולו היבט אחד כאן שאיננו מושפע בדרגה כזאת או אחרת ממעמדנו וממערכת היחסים שלנו בזירה הבינלאומית. לא בניין הכוח ולא שימור היתרון הטכנולוגי ולא יכולות יהודיות למטרות ספציפיות ולא שימור המסד התעשייתי של מדינת ישראל ולא יצירת מרחב הזמן ללחימה כשנדרשת ולא החוסן המערכתי כולל העורף בחירום ולא שיקום הכוח לאחר לחימה ולא המענה לסוגים כאלה ואחרים של איומים שהם חוצי גבולות ומטרידים לא רק אותנו ואחרון וראשון גם יחד היכולת המודיעין של מדינת ישראל שגם היא איננה מתקיימת בחלל הריק ועוד לא הזכרתי שוב ראשית ואחרית את התכלית המדינית כך שבכל היבט אפשרי לרוחב החתך הזה לא כולם באותה מידה ולא כולם באותה דרך יש אני הייתי מונה ועל פי מניין גיאוגרפי 5 מוקדים של השפעה משמעותית מאוד של המערכת הבינלאומית על יכולותינו גם בהיבטים של אילוצים שאני אזכיר וגם בהחלט מבחינה ההזדמנויות, בניין היכולת והרבה מאוד מהמרכיבים שאפשרו להביא את מדינת ישראל לרמת היכולת המרשימה מאוד שיש לה היום ויש לה בדור האחרון מול מערכות יריבות שחלקן נסוגו אחורה וחלקן כמו ששמענו מתפתחות בכיוונים מסוכנים. בראש ובראשונה אני חושב שלא, איך אומרים, לא צריך להיות מדען טילים כמו שאומרים וגם לא מדען של הגנה נגד טילים כדי לדעת שבליבת היכולות המערכתיות של מדינת ישראל בתחום הצבאי לצד כוחנו ועוצם ידינו והחוסן הלאומי שלנו ניצבת גם מערכת היחסים שנבנתה בעמל רב עם ארצות הברית של אמריקה בוודאי משנות ה-60 והלאה. הפריצות הדרך הראשונות או הראשוניות אפשר לשייך לשנות ה-50 אבל לא באנו לעסוק כאן בבירור היסטורי. זה גלום בתקציב ההצטיידות של צה"ל, כל מה שנגזר מהיקף, מה שנקרא חבילת ה-FMF, ה-Foreign Military Financing, או הסיוע הצבאי שישראל מקבלת, שהיה מקובל לומר שהיא הגדולה בעולם, אחר כך בגלל היבטים של הסתבכות באפגניסטן ועיראק, היא הפכה להיות בין הגדולות בעולם, לאורך זמן בוודאי הגדולה ביותר, ובעלת משמעות גדולה מאוד לעתידנו. אני מניח שכולכם יודעים שהנושא הזה במבט לעשר השנים הבאות ומה יסוכם במזכר ההבנה בין ממשלת ישראל לממשל האמריקאי הנוכחי או חלילה, אני מקווה שלא נגיע לזה, הממשל האמריקאי הבא, זו סוגיה שהיא כרגע נתונה בטיפול מדיני רגיש ביותר. אני לא אסתכן בנבואה לגבי תוצאותיה, אבל אני הייתי ממליץ לעצמנו לנהוג תבונה וזהירות רבה מאוד בעניין הזה, ולו מסיבה אחת פשוטה שניתן לתמצת אותה בשתי ספרות ואות. 18T. החוב הלאומי של ארצות הברית חצה את סף 18 הטריליון דולר. אני, אם אני לא טועה, בערימה של שטרות של 100 דולר, בעובי של 0.1 מילימטר כל אחד, זה 18 קילומטר גובה.
סליחה, טעות שלי, 18,000 קילומטר גובה. זה יוצא מהסטרטוספירה. צריך להיות מאוד זהירים ומאוד נבונים ברמת הדרישות שאנחנו מציבים למערכת אמריקאית, שזה מצבה. וחלק גדול מאוד מהסער והסחף שאנחנו רואים בפוליטיקה האמריקאית הנוכחית, גם במאבק על הבית הלבן וגם בקרע העמוק מאוד בין המפלגות בקונגרס, הוא נגזרת של המציאות הזאת. אני לא חלילה אומר שאנחנו צריכים לוותר על דרישות לגיטימיות שלנו. יותר מזה, אני אגיד דבר פרדוקסלי. במצבים כאלה, בקשת הסיוע של ישראל חשובה לכל ממשל אמריקני, משום שהיא המרכיב היחיד שמאפשר לו לנמק פוליטית בגבעת הקפיטול את חבילת הסיוע בכללותה. הקטר הפוליטי הישראל, הפרו-ישראלי הוא זה שמעלה את חבילת הסיוע במעלה הגבעה. ככה שאנחנו לא חסרי עונים מבחינה פוליטית, ולא הייתי מציע שנוותר על מרכיבים שהם חיוניים מבחינתנו, ויחד עם זה ראוי לנו שננהג תבונה וזהירות. אנחנו בסופו של דבר עומדים גם בפני מתחים בחברה האמריקאית. שמעתם מה ששמעתם מיוסי קופרווסר, ואני שומע דברים דומים על המתרחש בקמפוסים, על נימות אנטי-ישראליות שמחלחלות בתוך האליטה החברתית והאינטלקטואלית האמריקאית. לא הייתי מקל בזה ראש. אותה שחיקה בנוכחות האמריקאית, אני לא חושב שזאת שאלה של שחיקת היכולת האמריקאית או העוצמה, אפשר אפילו לטעון, כמו שטוען ממשל אובמה, מי שקרא את מסמך המדיניות הלאומית של 2015, שארצות הברית היום חסונה יותר, עצמאית יותר מבחינה אנרגטית, בעלת יכולות מרשימות יותר בזירה הבינלאומית, הבעיה נעוצה בכוח הרצון ובפילוסופיה המדינית. אלו יכולות להשתנות בנסיבות פוליטיות מסוימות. אבל בינתיים אנחנו ניצבים גם בהיבט הזה, כמו ששמענו, בפני מציאות שמחייבת אותנו לסמוך קצת יותר על עצמנו ועל סביבתנו האסטרטגית, ומחייבות גם סביבתנו האסטרטגית, חלקה לפחות, לסמוך עלינו. עוד אילוץ בעייתי, ראינו את זה בפעולה סביב סוגיית הגרעין האיראני, הוא הכיתוב הפוליטי המאוד חריף, הבין מפלגתי, בקונגרס, בציבוריות האמריקאית, ההפיכה של סוגיות שהיו צריכות להיות אינטרס לאומי גורף לרוחב המערכת האמריקאית, לסוגיות פוליטיות, שגם כאשר גם הנשיא וגם יריביו עושים בזה שימוש, מחייב אותנו להתנהל במשנה זהירות ושיקול דעת. הדו-מפלגתיות, ה-bipartisanship, הייתה לא במקרה נכס מקודש של מדיניות החוץ הישראלית במשך שנים ארוכות. אני חושב שנכון יהיה לעמוד על המשמר מפני שחיקה שלה. זה לא שחסרות לנו הזדמנויות בזירה האמריקאית. רמת התמיכה הבסיסית של הציבוריות האמריקאית בישראל, כמו שהראו הסקרים האחרונים, ממשיכה להיות מאוד מרשימה. בשונה מאחרים במערב, העם האמריקאי מבין את משמעותה של העוינות מצד גורמים מאיימים, גורמים רדיקליים. הוא יכול, כמו שאומרים, to spell the word enemy, להגדיר לעצמו מהי מהותו של אויב ולהתייצב כנגד אויב, ולכן יש לו גם הבנה אינסטינקטיבית למציאות הקיומית שישראל נמצאת בה, וזה מתורגם למאזן היסטורי בסקרים. יש לזה גם שורשים עמוקים מאוד בתודעה האמריקאית ובזהות האמריקאית. הגילום הקונקרטי שפותח של כל זה, שפותח בפני מדינת ישראל לקראת השנים הבאות הזדמנויות, כולל בתחום הביטחוני, במגוון של תחומים, כולל סייבר, כולל מענה טכנולוגי לאיומי הטילים, לאיומי טרור בלתי קונבנציונלי וסיכונים נוספים, גלום בחקיקה שמכונה חקיקת ספא, ראשי תיבות, כן? Special Partnership Act, שהגדירה את ישראל בינתיים כמדינה היחידה. כבר ראינו איך הקטגוריות האלה אחר כך מתמלאות, כמו
MNNA משנות ה-70, Major Non-NATO Ally, שהתמלאה והתמלאה בכל מיני מדינות מהשורה השנייה והשלישית, אבל כיום ישראל היא המדינה היחידה המוגדרת כ-Major Strategic Partner של ארצות הברית, וככזאת יש לה זכות לגשת להרבה מאוד תחומים, החל מתחומים שיתוף פעולה כלכלי, טכנולוגי, ועד לתחומים שיש להם השלכה ביטחונית ישירה, למרחבים שבדרך כלל שמורים רק לבעלות הברית הפורמליות של ארצות הברית, ואפילו שם לא לכולן כל הזמן. כך שבהחלט במרחב הזה יש לנו הזדמנות להעמיק, לבסס, להתקדם, אבל יש כמה דברים, כמו שאמרתי, שאנחנו צריכים לשמור עליהם. על ה-bipartisanship, כלומר, על המחויבות כלפי ישראל של שתי המפלגות האמריקאיות, כדי שלא נהפוך להיות עוד אלמנט בריב המפלגות. נקודה שנייה שאני חושב שהיא בעיקר חונה במגרשו של הצבא, של הצבא, מערכת הביטחון וקהילת המודיעין של ישראל, זה לגרום למערכת הצבאית המקצועית האמריקאית להמשיך לראות בנו, כפי שהיא רואה בנו היום, בניגוד למה שקרה בימי מרשל ופורסטר, היא רואה בנו היום נכס, וזה מחלחל עד הדרגים הצבאיים הנמוכים. ישראל היא מופת וישראל היא נכס. חשוב מאוד לשמור על זה. אולי תשימו לב, שבניגוד למשל לשנות ה-60, בעשור וחצי שמאז 9-11, תהיה אשר תהיה רמת הרפש הפוליטי שפוליטיקאים אמריקאים מתיחים אחד בשני, ותאמינו לי שראינו בשבועות האחרונים דברים שלא ראתה שפחה על הים. ובכל זאת, הצבא ולובשי המדים, אם זה מכבי האש, אם זה המשטרה, אבל בראש ובראשונה הצבא, men and women who go in harm's way, הפכו להיות בעיני העם האמריקאי על כל גווניו הפוליטיים כמעט לנכסי צאן ברזל. בשונה מאוד משנות ה-60 למשל, ולכן חשוב מאוד שמדינת ישראל והגופים המוסמכים שלה ישכילו לקיים את הקשר הזה בכל הרמות המקצועיות הרלוונטיות, להדק אותו, לטפח אותו ולהמשיך להנחיל את התחושה שזה בהחלט מה שנקרא a two-way street, זאת מערכת יחסים שבה אנחנו גם נותנים ולא רק מקבלים. ונקודה אסטרטגית אחרונה שאין ארוך לחשיבותה, ואני רוצה להגיד את הדברים בצורה הכי בוטה, דווקא עכשיו, ולאור דברים ששמעתי אותם בחדשות הבוקר בימים האחרונים, מי שחושב שהוא בשלב הזה של המאבק על קיומנו ומעמדנו, יכול לבזות את רוב מניינה ובניינה של יהדות ארצות הברית, מאיים על ביטחון מדינת ישראל. ואני חושב שאין כאן אחד שלא יודע למה כוונתי. עומדת על הפרק שאלה שנוגעת למעמד הזרמים הלא אורתודוקסים במדינת ישראל, הזדמנות היסטורית לצעד קדימה. אם נלך שני צעדים אחורה, נגרום לעצמנו נזק שלא נדע אחר כך איך לתקן אותו. אבל ארצות הברית בסופו של דבר, גם אם היא ניצבת הרבה מעל לכל גורם אחר ונוכחותה משמעותית בכל הרשימה שמניתי קודם, יש משמעות גם לזירות אחרות במערכת הבינלאומית מבחינת בניין כוחו של צה"ל, מעמדה של מדינת ישראל ויכולת הפעולה שלה. אני רוצה להזכיר עוד 4 יותר בקצרה מטבע הדברים. הזירה האסיאנית, ואני מדגיש אותה לא במקרה, היא המרחב שבו במידה גדלה והולכת תלויה יכולתה של מדינת ישראל לשמר את המסד התעשייתי שלה על מנת לתת בידי צה"ל מערכות נשק ייעודיות מייצור עצמי, מפיתוח עצמי, על בסיס המשוואה הכלכלית שניתן לקיים אותה רק בתנאים של מה שנקרא באנגלית economies of scale. באמצעות נפח היצוא של מדינת ישראל. יכולתה של מדינת ישראל להיות הרבה מעל לכל מדינה אחרת בעולם בייצוא ביטחוני לנפש, תעשו את החשבון, אם אנחנו בחמישייה הפותחת וכל אחת מהאחרות הן מדינות
של 50-60 מיליון ומעלה, אם לא 300 מיליון, אז שערו בנפשכם מה משמעות שווקי הייצוא הביטחוניים עבור היכולת של צהל לבקש ממערכות, מהמסד התעשייתי של מדינת ישראל, להיות מסוגל לספק לו את צרכיו בשגרה ובחירום. השווקים האלה הם בעלי משמעות גדולה מאוד, אל אחד מהם אפשר לדבר בגלוי, על אחרים אולי טיפה פחות. הודו ללא ספק היא אחד המפתחות, אבל היא לא היחידה. שוב, שני אילוצים שצריך לתת עליהם את הדעת. החיכוך עם התעשיות האמריקאית, לא דבר פשוט, ולפעמים לא דבר נעים. והעובדה של לקוחותינו הביטחוניים, כולם שייכים לאותו מעגל מדינות שהולך ומסתמן כמעגל המאזן, או מעגל ההכלה, הקונטיינמנט, סביב סין ככוח מעצמתי עולה. צריך יהיה להיות מאוד קשובים לנקודה שבה הדברים האלה יתחילו להטריד באמת את הענק הסיני. בינתיים אנחנו עוד לא שם, ויש לנו מרחבי תמרון לא מבוטלים, אולי תהיה לי חצי דקה לאחר מכן אגיד מילה על וייטנאם באופן ספציפי. אבל זה בהקשר אחר. רוסיה, לא שוק כמעט לייצוא שלנו, במידה לא מבוטלת בהחלטה שלנו ומסיבות שאנחנו יודעים היטב, אבל בהחלט גורם משפיע ומעצב בסביבתנו. גם כאן אילוצים כבדים משמעותיים, התנהלות רוסית בתחומים מסוימים כמו אספקת נשק לאיראן ולסוריה, שהיא מאוד מאוד מטרידה ובעייתית, ויחד עם זה גם איזשהו מרחב הזדמנות. עיניכם הרואות שעם כניסתם לסוריה, נראה כמה באיזה מידה הם יוצאים, יש תבונה רבה מאוד ב-exit strategy בנסיבות האלה, באיזשהו מהלך מושכל של מניעת הסתבכות. אבל כאשר הם נכנסו, במקום להודיע לראש ממשלת ישראל שיכבדנה, אני לא רוצה להתבטא ברוסית יותר עממית, יכבדנה וישב בביתו, וסוריה מכאן והלאה היא נחלה מנוהלת, הודיעו לנו שהם מוכנים לדבר איתנו ברמת פירוט מסוימת על מה שנקרא דיקונפליקשן, על איך אנחנו ממשיכים לפעול בסוריה בלי שהמרפקים שלנו יתנגשו עם אלה של הרוסים. זה פחות או יותר כמו שמתורגם לאמירה פשוטה, פוטין מודיע לאסד שמבחינתו ישראל יכולה להמשיך לתקוף את מה שחשוב לה, ובלבד שהיא לא מאיימת על הישרדות המשטר או על האינטרסים הרוסים. זה לא דבר קל בעיניי, ויש לו שורשים שחלקם נעוצים בחשבון האסטרטגי, וחלקם במרכיבים, הייתי אומר אפילו רגשיים. לא אפרט. באירופה יש מדינות שעמדתן ממשיכה להיות מאוד חשובה לנו. חלק גדול מההצטיידות הימית של מדינת ישראל בשנים האחרונות, שורשה במדיניות סיוע גרמנית חשובה שחשובה לנו מאוד. אבל אני חושב שגם אין ספק שכולנו יודעים שאנחנו נתונים באירופה לאילוצים מחריפים והולכים, ספציפית בתחום של חלפים ומערכות נשק, בוודאי בשעת חירום. כך שלסמוך על אירופה, בוודאי שאנחנו לא יכולים לסמוך. ונקודה נפרדת הייתי אומר, אבל נוגעת לוועידה שהתקיימה פה לא כל כך מזמן, מבחינתנו במרחב ההזדמנויות יש היום קטגוריה נפרדת של מזרח הים התיכון, ספציפית קפריסין ויוון, שגם עבור מערכת הביטחון בשורה של היבטים משמעותיים, גם באימונים וגם בחוסן המערכת הצבאית והאזרחית של מדינת ישראל בחירום, יש לדברים, חירום מעשה ידי הטבע ומעשה ידי אדם, יש לדברים האלה משמעות גדלה והולכת. וכיוון ש הוזכר כאן כבר מאיר דגן, אז אני רוצה לקשור את שמו לאיזושהי אפיזודה ששמעתי אותה מפי חברו הטוב יוסי בן חנן, אבל זה פשוט, גם בהקשר הזה של מי לנו ומי לצרינו ואיזה הפתעות יכולות להיות לנו לפעמים בעניין הזה. כל מה שדיברתי עליו כמובן סובב גם סביב השאלה של יוסי קובבסר העלה כאן, מידת הלגיטימיות של עצם קיומנו בעיני העולם. ודווקא באירופה ובארצות הברית, מיטב ידידינו ומקורות העוצמה שלנו במשך שנים רבות, שם נשמע בצורה
מקוטבת, לפעמים בשוליים, לפעמים יותר קרוב למרכז, כמו קורבין, הכל המאיים והמפקפק. אז כדי להציב תשובה קצרה, אני אספר את הסיפור הבא ואסיים. מאיר דגן ויוסי בן חנן, על פי סיפורם, אני כאן מביא את זה מכלי שני, אחרי שירותם הצבאי, החליטו לבקר בווייטנאם ולראות את שדות הקרב. להפתעתם, לא רק הצליחו להגיע, אלא גם הצליחו לקבל את החוויה המיוחדת של שיחה ארוכה עם מי שהיה מצביע וייטנאמי בשנות המלחמה, זיאפ. ובסוף השיחה הוא קם ואומר להם, אתם יודעים מה, גם הפלסטינים באים הנה כל הזמן ושואלים אותי, תגיד לי, אתה סילקת את הצרפתים וסילקת את האמריקאים, איך נסלק את היהודים? הוא אומר להם, אני נותן להם תמיד את אותה תשובה, הצרפתים חזרו לצרפת, האמריקאים חזרו לאמריקה, ליהודים אין לאן ללכת, ואתם לא צלקו אותם. עד כאן.